שלום, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. איך לדעתכם תרופות יודעות להגיע בדיוק לאתר החולה בגוף? כלומר, להגיע למקום שאנחנו רוצים שהן יהיו בו. בזמן שאתם חושבים, אני כבר אגלה לכם את התשובה. הן לא. תרופות הן בסך הכל מולקולות או חלקיקים, ואין להן תכונות מיוחדות רוב הזמן שגורמות להן להגיע ספציפית לאתר החולה. כלומר, שבדרך הן מגיעות להרבה רקמות בריאות ועושות נזק משמעותי. יש תחום מחקר בכימיה בשילוב עם רפואה שנקרא שילוח תרופות, שהמטרה שלו היא למנוע את זה, לפתח דרכים שמשפרות את המעבר של התרופה בגוף, ככה שהיא לא תפגע ברקמות בריאות ותגיע רק אל האתר החולה. אני התעסקתי בשילוח תרופות באמצעות פולימרים חכמים. מה הופך את הפולימרים האלה לחכמים? הם רגישים לגירוי. יש איזושהי תכונה שמאפיינת את המחלה, ואנחנו מייצרים פולימרים שיקלעו את התרופה, וכשהם יגיעו לאתר החולה, בתגובה לתכונה הזאת, הם יתפרקו וישחררו את התרופה. אחרי שייצרנו את הפולימרים האלה, רצינו לבדוק יותר מזה. רצינו לדעת איך אנחנו יכולים לשלוט בריכוז של התרופה באתר החולה. אנחנו עשינו את זה באמצעות שינוי היחס בין שטח הפנים לנפח שלהם, כלומר שינוי הצורה שלהם. גילינו יצרנו סיבים מיקרומטריים וג'ל בגוש אחד, וגילינו שלסיבים שיש להם הרבה יותר שטח פנים ביחס לנפח, היה שחרור יותר מהיר של התרופה, כלומר שהם יצרו ריכוז יותר גבוה של תרופה בסביבה החולה. לסיכום, אפשר להגיע לשליטה בריכוז של תרופה באזור חולה בעזרת שינוי צורה של נשאים פולימריים.